ארי, אריה, קדימה לארוז. צימר אוכן, מלון אוכן, לא אכפת לי, אני מבררת. אוגוסט קרב, דופק לי הלב, תן לי יורט על הכנרת. עזוב את יוון, קפריסין או יפן, גם ככה אין לי כסף. עם כל הכבוד ויש לי כבוד, מרה כבר באין הוד. אין מה לעשות איתם, תמצא לי פתרון. בוא ניסע כולם יחדיו לצימר בעקרון. ערב בחוף של מיקונוס, כולם ישראלים. בוא נשאר ונטיין, נבנה אוהל בתימורים. החלפה של בתים ו-Airbnb, ויש אופציה לישון גם ברכב. יש צימר בוואן ויש קרוון ויש אוטובוס ואין ורת. יש חוות בודדים ומתחם של בוגרים, יהיה כיף עם ניסה עם החבר'ה. אם הם תפוסים נזמין את השכנים, חבל שהם שונים. למה לא אמרו לי שיהיו לי ילדים? יום אחד אמצאת עצמי נופשת בסכנין, בגלגל ובחורפי שישר רוח נהדר. יש מטע של עצים וכתיב של תופים וזה קרוב להר. יום אחד מצאתי את עצמי ישנה במערה, וזה עושה אותי סחית וגם עייפה. עוצמת העיניים, מתעוררת בחיפה. יש שם גנים בהיים וגם את הכרמל, ואם נושמים עמוק הראש שלך נופל. אל, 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 שונאת לטייל, שונאת לטייל. נשבר לי לחפש את כך אומרת לידמי, נשאר פה בדירה נערה חבר. לנסוע חייבים אחרי שנייה פותחת מחשב מזמינה אוהל בדואי. הבנתי את זה, אני ישנה ליד עיזים.